יום אחרי החלטת הממשלה להכיר בחוות גלעד כיישוב קבע, התושבים ממשיכים לחגוג. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מציב גבול אלמנה. אמן. אבל מי שיותר מכולם חתום על הניצחון הזה הוא משה זר, המוכר בשם גואל הקרקעות בשומרון. שלום לך מורי ורבי ומדריכי. בוקר טוב. כבר 70 שנה. נכון. זר יושב בביתו על גבעה מבודדת סמוך לקרני שומרון ומקבל שיחות ממברכים ומעיתונאים. שלום וברכה. תודה רבה לך. חוות גלעד הוא יישוב חוקי? בוודאי שהוא יישוב חוקי מאתמול. תודה רבה וכל טוב, אני עכשיו ברעיון אחר. מרשת ב', אני מעביר אותך, אתה מיד אחרי הפרסומות? זו גם שמחה פרטית שלי ושל משפחתנו, אבל זו שמחה אדירה של עם ישראל בארץ ישראל, שהמצווה הגדולה ביותר בתורה זה מצוות יישוב ארץ ישראל. משה זר עסק שנים ארוכות בסחר קרקעות. בראשית שנות ה-80 הוא ניצל מהתנגשות בחייו, כאשר בעל קרקעות פלסטיני שאיתו נפגש, היכה אותו בגרזן, ירה בו ופצע אותו פצעים אנושים. ב-2001 בנו גלעד זר, קב"ט השומרון, נרצח בפיגוע ירי, ומשה זר החליט להקים סמוך למקום חווה חקלאית לזכרו של הבן. יש נסיעות ארוכות שאני נוסע, אני בוכה כל הדרך. יש לי את גלעד בראש. חבל על דאבדין, הוא היה... לא רק בני בחורי, הוא היה שותפי לכל דבר מעניין. זר היה חברו הקרוב של ראש ממשלת ישראל דאז, אריאל שרון, וניסה לשכנע אותו להרחיב את ההתיישבות כתגובה לרצח. שרון סירב, ומאז נפרדה דרכם. לנקמה שלנו, אני אמרתי אז לאריאל שרון, שהיה ראש ממשלתנו, שקראתי לו מפקדי אהוב נפשי, ועכשיו יש לי שמות אחרים לכנות אותו, ונעזוב את זה עכשיו, אל תהרוג לי ערבים. אל תכבוש לי כפרים. תן לי אישור לבנות 6 יישובים. אבל ייתכן שהשמחה הייתה מוקדמת. בארגוני השמאל לא מתכוונים לעשות חיים קלים למשה זר ואנשי חוות גלעד, וכבר נערכים להגיש עתירה לבגץ. הכשרת מאחז בעומק הגדה לא תשפר את הביטחון ולא תקדם את השלום, אלא רק תקבע עוד יותר את הסכסוך שמדמם פה כבר 50 שנה. אנחנו בשלום עכשיו נאבק בהחלטה הזו, הן במישור המשפטי והן בציבורי. קנה יהודי קרקע בארץ ישראל, תנו לו לבנות. מה קרה לכם? לנו יש נחישות ללא גבול. ללא גבול. ידעתי. אם לא תוך 15 שנה, אז תוך 150 שנה. ואם לא תוך 150 שנה, טוב, תוך 1500 שנה. הקרב על חוות גלעד עדיין לא תם, אך מבחינתו של משה זר, גואל הקרקעות זו ריצה למרחקים. הוא כבר חושב על הקמת היישוב הבא. יש לנו עוד 3 בעל הדרך, אנחנו נקים אותם ונמשיך הלאה. מה זאת אומרת 3 על הדרך? 3 שהתחלנו, ואנחנו צריכים מחכים שנקבל את... שאלה מצוינת. כל טוב לך.